שלום, ערב טוב לכולם. אחת הפעמים שומעים להנחתה ואני לא יכול לענות, הנושא של תל אביב מול הטכניון, אבל נשאיר חשבון פתוח. בכל אופן, באמת אני שמח מאוד להיות כאן. אני חושב שזה לא הציבור לספר לו עד כמה הסייבר, הייתי אומר שתופס מקום חשוב בחיינו, זה קצת understatement, זאת אומרת, כמעט תופס הכל בחיינו. רק הוזכר שהייתי בחיל המודיעין, אני זוכר שכשהגעתי לך, אז גם היה אסור להגיד, אז גם היה 5:15, אחר כך זה היה 8:48, לימים 8:200, היה אסור להגיד למשל שיש שם מחשב. זה היה אסור, ואני זוכר שכשקיבלו את ה... IBM 3033 מולטיפל פרוססור, שהיה בעצם מקבילה למחשב העל של אותם ימים, אז כיום כאן יש לי יותר כוח חישוב מאותו מחשב. אבל באמת מים רבים זרמו בירדן, אולי התפתחות כוח המחשוב היא המהפכה הגדולה של המאה ה-20, כיוון שהיא גררה התפתחות אדירה של המדעים, אולי בכיוונים הלא צפויים. היום היא פשוט הביאה כמובן התפתחות בנושא התקשורת, מאגרי מידע. שוב, אני זוכר שכשהייתי דוקטורנט בטכניון לפני 30 וכמה שנים, אני זוכר שכששמעת על מאמר שנכתב אי שם, נניח בגרמניה, היית יורד לספרייה וממלא כרטיסייה מיוחדת עם הפרטים, היו שולחים אותה בדואר אוויר. אתה מצפה שהנמען יענה מהר, ואז גם הוא ישלח לך בדואר אוויר, וכעבור חודש יהיה על שולחנך המאמר, ואז היית מתחיל, גם היית צריך גם לקרוא אותו. היום אתה מקבל את הדברים בשניות דרך האינטרנט, ובאמצעות מנגנוני החיפוש אתה יודע מיד אם יש שם מילות מפתח רלוונטיות. הדברים האלה יצרו מהפכה שהשפיעו על כל התפתחות המדע. הם בין היתר הביאו להתפתחות המדעים הרב-תחומיים, שהם היום אולי הכיוון הלוהט ביותר במדעים. אבל לא נדבר היום דווקא על התפתחות המדע, אלא באמת על הנתח האדיר שזה תופס בחיינו, נתח שהביא איתו המון אפשרויות, בעצם כמעט הייתי אומר השמיים הם הגבול, כי העולם שלנו הפך להיות עולם קטן והכל נגיש דרך הכל, ואת הכל אפשר לעשות מכל מקום, ואותה חיילת עושה מה שלא עושה גדוד של גולני, ולכן האפשרויות גדולות, ואיתם כמובן גם הסיכונים. אז בדברים האלה כולנו מבינים, אבל אולי גם נבין שהדברים האלה פתחו דווקא צוהר אדיר למדינת ישראל. אני לא מגלה סודות מדינה אם נאמר שאנחנו לא בין המדינות הגדולות בעולם מבחינת שטח, מבחינת תושבים, מבחינת אוצרות טבע. אמנם עכשיו יש מאגרי הגז שהתגלו, אבל גם זה ייקח עוד כמה חודשים עד שנפיק מהם גז. בינתיים אנחנו מדינה דלת משאבי טבע, אם בכלל, אפילו מים יש במשורה. לכן מדינה שלא התברכנו באוצרות טבע, אבל התברכנו באוצר אחד אדיר, וזהו ההון האנושי. וההון האנושי הזה מהרבה בחינות מחפה על החוסרים בתחומים החומריים. ומדינת ישראל הפכה להיות מעצמת מדע וטכנולוגיה לא רק מקומית, אלא מעצמת מדע וטכנולוגיה אבסולוטית. הנה, אם אנחנו מזכירים, אני יודע ש... על האנשים הבולטים מאחורי הכנס היום, פרופסור איציק בן ישראל, שקשור, הייתי אומר, בטבורו למשרד המדע והטכנולוגיה. בין היתר הוא גם עומד בראש המועצה הלאומית למחקר ופיתוח שלנו. בין היתר הוא עומד בראש סוכנות החלל הישראלית. רק לסבר את האוזן, מדינת ישראל, המדינה הקטנה, מהווה מעצמה בחלל, מעצמה שאפילו הענקית בחלל, כמו ארצות הברית, עם כ-80% מה שיש בחלל, זה שאלה, אפילו ארצות הברית מחזרת לפתחנו, כי יש לנו טכנולוגיות חלל, או אפילו נאמר סוגי לוויינים שלנו יש ולהם אין, והם זקוקים להם. כמו לווייני תצפית קלי משקל, לוויינים סופר
מולטי והיפרספקטרליים, לווייני טקסה וכו'. לכן מדינת ישראל הפכה להיות מעצמת מדע וטכנולוגיה, ואת זה בזכות ההון האנושי המיוחד. ההון האנושי הוא זה שעומד מאחורי הסייבר, מאחורי הסייבר על כל היבטיו. וכאן באמת אותן, הייתי אומר, הזדמנויות מיוחדות שיש למדינה שלנו בימים שהסייבר הופך להיות יותר ויותר דומיננטי ביחסים בין מדינות, אגב, גם בימי שלום וגם בימי מלחמה, יותר ויותר דומיננטי, עד כדי כך, עד כדי דומיננטיות מלאה, כיוון שאנחנו מדברים היום על איומים שונים ממקומות שונים, אבל הנזק שאפשר לגרום באמצעות מתקפת סייבר יכול לעלות עשרות מונים על נזקים מכל מיני כלי נשק קונבנציונליים וגם לא קונבנציונליים. לכן חלון ההזדמנויות שנפתח הוא חלון אדיר, חלון ענק, ודווקא במדינת ישראל. אגב, נעיר שהוא גם מביא לידי ביטוי את אחד היתרונות הגדולים שלנו, היתרונות הגדולים הם לא רק בהשכלה, לא רק בידע, אלא בעיקר באותו קטע שבאמת עושה את ההבדל בין טובים מאוד למצוינים, או בין טובים מאוד לבין כוכבים, וזה אותו קטע של חשיבה מחוץ לקופסה. חשיבה מחוץ לקופסה שהיא לפעמים במתאם הפוך למערכת חינוך טובה, כי מערכות חינוך מטבע הדברים מחנכות לקופסה. אחד הדברים שמאפיינים את המדענים הישראלים היא חשיבה מחוץ לקופסה, והייתי אומר שאולי החשיבה מחוץ לקופסה היא הכלי היותר דומיננטי בפיתוח יכולות סייבר למיניהם. לכן באמת היה טבעי ההוראה שאנחנו קיבלנו מהממשלה, ראש הממשלה לפני כשנה, להביא את ישראל להיות בחמישייה המובילה בעולם, כבר מלכתחילה, היא לא רחוקה מהמצב הזה. הדבר הזה הייתה באמת שאיפה טבעית, שאיפה לא יומרנית למדינה כמו מדינת ישראל. אני אישית שמח מאוד על המעורבות הגדולה של משרד המדע והטכנולוגיה בין המשימות שהוטלו עלינו, ובאמת שוב פרופסור יציג בן ישראל, גם כיושב ראש המולמופ, עמד בראש עבודה שיגמה כוחות, באמת עשרות כוחות, מעל 70 מומחים בתחומים שונים, כדי להכין את התשתית למטה הסייבר. שוב, האופציות הן ענקיות, השמיים הם הגבול, ואני מאחל לכולנו שבאמת נשכיל להשתמש בדברים נכונה, ושנוכל להשתמש בהם לצרכי שלום, לצרכי פיתוח, ונמשיך גם בתחום הסייבר, כמו בתחומי המדע והטכנולוגיה האחרים, להיות אור לגויים. שוב, ברכותיי לכנס כה מעניין, כה עשיר, למרות שקשה ביום עיון אחד אפילו לגוע בכל ההיבטים של הסייבר, אבל אין לי ספק שאחרי זה יבואו עוד אירועים דומים. ושוב, אני מאחל למדינתנו, בזכות האנשים שיושבים כאן ואנשים אחרים שעוסקים בנושא, להמשיך לשמר ולחזק את מעמדה כמעצמת סייבר עולמית. תודה רבה.